ראש המועצה הכרמל נסדין, אנחנו נמצאים בשכונת וואנסה, באמת מצוקה פה לדיירים במקום, אין להם תנאים. בואו קודם נתחיל, נפתח עם המכתב ששלחת לראש הממשלה, שאתה בוא בנימה של איום. לא, לפני זה, אנחנו נפגשנו לפני חודש, אם אתה זוכר, וראיתי לך במשרד את התוכניות שאנחנו עושים אותם לגבי לואנסה, שבסופו של דבר השכונה הזאת, אנחנו לקראת סוף התכנון שלה, ואני מאמין שתוך תקופה לא ארוכה היא כבר תהיה בלופ של אפשרות לקבלת היתרי בנייה וכל הדברים האלה, והעניינים יסודרו פה, שזה דבר מאוד גדול. בלואנסה מפה עד סקעת. אבל הקטע פה, וזה על זה יצא מכתב ראש הממשלה, שהם מודעים לזה שהשכונה הזאת הולכת להיכנס לתכנון. אף אחד לא מתכחש לזה. הם יודעים שאנחנו עושים עבודת קודש בנושא הזה. ואין שום סיבה בעולם היום להשאיר את האנשים שעוד שנתיים או שנה וחצי כן יוכלו לקבל היתרי בנייה ולהתחבר לחשמל, שהיום להשאיר אותם בלי חשמל ולא לחבר אותם לחשמל זמני, מה שנקרא בזמנו בהגה הציבורית חוק שחל, ולתת לאנשים לחיות כמו בני אדם. למרות שרואים עמודים פה, הכל... נכון, יש עמודים, יש תושבים שיש להם קומחות ליד הבית, שהם יכולים להתחבר לחשמל. עכשיו, למה יצא זעמי? כי אנחנו במשך שנתיים מדברים על הנושא הזה, והגענו לוועדות כנסת, איזה 10 ועדות כנסת, הקשבנו עם כל משרדי הממשלה. בשבוע שעבר, אחרי שהייתה ישיבה האחרונה במשרד ראש הממשלה, מודיעים לי בצורה חגיגית ורזמית, שהם מוכנים להוריד את ערך הזה, היטל הבית במקומות שיש בהם רישיונות וכאילו שישלמו פחות. זה טוב, אין לי בעיה עם זה, אבל זה לא בוטל לי את בעיית חשמל, מצער מאוד. אני בא לדבר על משהו והם מדברים איתי על משהו אחר. אני מדבר על זה שהיום החשמל הוא מוצר הומניטרי. הוא לא דבר שהוא... עכשיו אני אומר, שנתיים ישבנו ועדות כנסת, ישבנו בממשלה, ישבנו בכל מקום ודיברנו על הנושא הזה. המון החלטות התקבלו, בסופו של דבר באה היועצת המשפטית ולא מבצעת כלום מזה. היא אומרת בשום פנים ואופן, אני לא מוכנה לתת לדאלית כרמל ועוספיה חשמל. למה? בגלל סיבות, הם לא רוצים לתת לערבים, אני לא נכנס למדיניות של הממשלה. אוקיי, במצב הזה, וכתוצאה מהקונסטלציה שקרתה פה, אני קיבלתי החלטות שאני לא מוכן לחכות עוד בנושא הזה, לא רוצה שישקרו אותי יותר, ואנחנו נצא למאבק, במידה והם תוך החודש הזה לא יעשו לנו את ה... לא יחברו את זה, והם בעיה לעשות את זה, הם עושים את זה בהתנחלויות, עשו את זה בבית אורן, עשו את זה בהמון מקומות, והבטיחו לי אישית, הבטיחו לי אישית, הבטיחו לחברי הכנסת, הבטיחו לי משלב, הבטיחו לי כולם, שכן יחברו אותנו בחשמל זמני, ועכשיו הם משקרים לנו בפרצוף. אוקיי, אני מבין איך להתעסק איתם. כשאתה מדבר, הבטיחו לכם, מי הבטיח לכם? מבחינה עקרונית, אחרי השריפה שהייתה בקרמל, עלה העניין של כל החיבורי החשמל, ואז אם אתה זוכר, היה העניין של בית אורן וחיברו את הקרוונים לבית אורן לפי תקנה של שר המשפטים. ואז למעשה אנחנו עשינו רשימות של כל הבתים בדלית כרמל ועוספיה. בוא נדבר על מספרים. אז היה, היום בטח גדל, אז היה משהו כמו 650 בתים בדלית כרמל ועוד משהו כמו 400 בתים. באותה תקופה, לדאבוני הרב, לא עלינו, היה אסון גם בעוספיה שנפטרה משפחה כתוצאה מבעיית החשמל. ואז במסדרות, אז היה דבר טרי, ואז במסדרות הממשלה ובכנסת וועדת הפנים של הכנסת וחברי הכנסת שהובילו את המהלך הזה, וגם במשרד ראש הממשלה, הם אמרו, אנחנו עושים עוד שלב ואנחנו מתקדמים לכיוון של חיפור חשמל והסדרת העניין הזה. ועשינו את הרשימות, אחר כך בא, עשינו סריקה של כל הבתים דרך הוועדה המקומית, וראינו את כל הבתים שיש בהם את הבעיה הזאת. זאת אומרת, היה תהליך פה מסודר של כמעט שנתיים, שבו אנחנו עשינו את כל העבודה בצורה מאוד קונסיסטנטית, בצורה מאוד מסודרת, והייתה כל הזמן אמירה, חכו עוד מעט, העניין הזה מסתדר. היום, אחרי שהעניין הזה, שמנו אותו בגבול מסוים, הייתה ישיבה שבוע שעבר, כפי שאמרתי, במשרד ראש הממשלה, וההחלטה אמרה בפירוש, אנחנו לא מחברים אתכם לחשמל הזה, תשכחו מזה, לא יהיה. מתי קבלה ההחלטה הזאת? אני חושב ש... זאת אומרת, הצעדים שלך כרגע, זה לא פוש, כאילו, תעמולת בחירות. אני אתמול שאלו אותי, אתה לא היית במסיבת העיתונאים, ואני אמרתי מילה אחת, למה יש בחירות עכשיו? אני לא מבין, מה אנשים במגזר שלנו חיים כל התגובה רק בחירות? מה, אני לא מבין, מה? אנחנו שנה וחצי, אם הבחירות יהיו במועדם שנה וחצי לפני הבחירות, יש בחירות? מה, על מה אנחנו מדברים בכלל? תעמולת בחירות עושים 3 חודשים לפני הבחירות, 4 חודשים לפני הבחירות, אני מבין, אבל שנה וחצי לפני הבחירות, ויש סיכוי בכלל שידחו את הבחירות למאי או יוני,
2014, נו באמת. טוב, אתה מרגיע עכשיו את ה... אולי את המתכוונים להתמודד. בוא נדבר רגע עכשיו, אתה רואה שהתושבים של לואנסה, אנחנו נמצאים בלואנסה, מה קורה עם תוכנית המתאר שלה, עם תוכנית המפורטת? תוכנית המפורטת, כפי שהראיתי לך, אנחנו מדברים על מצב שבו אנחנו בשלבים הסופיים כמעט של הכנת החלופה, כפי שהראיתי לך. הדבר הכי מרכזי בזה, ואם אתה תוכל להזיז את המצלמה שלך, תוכל לראות עמודי החשמל שהם למעשה הקו שמוביל מחיפה עד חדרה ויותר קדימה. המטרה שלנו להזיז את זה לפחות עוד כמה קילומטרים יותר, שזה מחוץ לשטח השיפוט של דלת כרמל, שזה יעזור לנו בגדול. אנחנו מדברים שכל השטח שאנחנו רואים אותו מולנו, ואפילו גם הג'בלאות היותר גדולים, הם יהיו בלופ התכנוני של אלואנסה, וזה מצריך מאיתנו הרבה מנהיגות לסיבה אחת, וצריך להבין פה. יש פה, יהיה הרבה מה שנקרא טבלאות של איחוד וחלוקה. כדי להביא כביש כמו שצריך, כדי להעביר את החשמל כמו שצריך, ומה לעשות, זה כל לא אדמות הפרטיות פה. אז זה מחייב אותנו החלטות לא קלות, אבל אנחנו הולכים עם החלטות לא קלות. בסופו של דבר, השכונה הזאת, אני מאמין שהיא תתוכנן בצורה מסודרת. אני, לקראת החורף הזה, אני מקווה, כי התושבים יש להם את בעיית הכביש פה, שאנחנו נוכל לספר. גם תאורת רחוב הם העלו את הנושא של תאורת רחוב. מה הבעיה לחבר באמת תאורת רחוב? דבר ראשון, אתה רואה שזה עמודים של חברת החשמל. לא ניתן לחבר עליהם? אני לא רוצה להגיד כן או לא בקטע הזה, ואני, אני מודה באשמה שאני לא בדקתי את הדבר הזה לעומק. אני מבטיח שאני אבדוק את זה לעומק, לראות אם יהיה אפשרות לחבר כמה זרועות של זה, אני אעשה. אני לא רוצה להבטיח ולהישקר אחר כך, חס וחלילה, אבל אני מבטיח שאנחנו נבדוק את זה לעומק בצורה. עכשיו, אם אנחנו ניכנס רגע עומק של בערך עוד איזה קילומטר פנימה, כמעט אין שום עמוד של בזק. זאת אומרת, הקצה פה רק. של בזק או של חברת חשמל. נכון, זה מה שאני אמרתי, הרי חברת חשמל התחילה במערך הזה. ברגע שהתקבלה ההחלטה שמפסיקים לתת חשמל לדלת לכרמל לבתים הפיראטיים, מתוך תפיסה שזה השוט שבו הם מונעים בעד אנשים שיבנו בנייה פיראטית, אז מה שקרה שחברת חשמל גם הפסיקה לתת לשים עמודים פה. אני מאמין שבמידה ואנחנו נאבק על הדבר הזה בצורה נכונה. לא שמה עמודים בגלל מחלוקת של בעלי קרקעות, או לא שמה עמודים בגלל ההחלטה? כי אתם העליתם את זה במליאה, כרמל. בוא נדבר ככה, בוא נדבר גילוי. אם יש תושבים שמכשילים את הפרויקט הזה, תגיד. אני לא רוצה לגעת בתושב. לא, אתה יכול, אתה יכול. לא, אבל תשמע, לא. בנכסים הפרטיים של אנשים, כל אדם יש לו את הנכסים הפרטיים שלו. בנכסים הפרטיים של אנשים... למה, אתה יכול להגיד את זה, אבל אתה יכול להגיד בדיוק מה הבעיה. למה לא מושכים שם עמודים עוד? לא, לא. מבחינה עקרונית לא מושכים עמודים משם, כי חברת חשמל לא מגיעה לשם לחבר בתים. אז מבחינה כלכלית לא כדאי לה להשקיע בעמודים זה. אבל אין ספק שאנשים פרטיים, ברגע שבאים או מחליטים לשים אצלהם עמודים בתוך הקרקע או טרנספורמטור, הם מתנגדים לזה. התנגדו, והיו כאלה פה בלואנסה בעבר שהתנגדו. בסדר, אני לא אומר שלא. אגב, אתה יודע מה, ברמת זכות הנכס הפרטית יכול להיות שאנשים גם יש להם, אבל אמרתי, איחוד וחלוקה ברגע שיהיה בסופו של דבר בתוכנית שאנחנו בונים מצד פה. מצד אחד יוצאים למלחמה ומצד אחד מתנגדים, באמת, נו. בסדר, תשמע, זה זכותו של הפרט. אני כאינטרס של מועצה מקומית ושל יישוב, המטרה שלי לפתח, ואז לפעמים זה בעל חשבון זכותו של הפרט. וברגע שהפרט רוצה, אז הוא לא רוצה שיהיה אצלו עמוד, הוא רוצה שהעמוד יהיה אצל השכן. אנחנו מכירים את זה. כל אחד, גם אתה תעשה את זה בחלקה שלך, לא? אז מה הקטע שלי אני כמועצה מקומית? לבוא ולקבל החלטות. לפעמים הן קשות, לפעמים אנשים סונים את ההחלטות האלה, אבל אם אנחנו באים ואומרים שהעמוד יהיה פה, ומסמנים אותו, הוא יהיה פה. מה לעשות? ולעתיד, אנחנו נצטרך פה לרשת כל המערכת הזאת, גם בעמודים, גם בביוב, גם ברשת מים, שהיא תעבור בחלקות הפרטיות של האנשים. מה לעשות? הכביש, ברגע שיהיה כביש פה, אפילו לא 12 מטר, אפילו אם יהיה 10 מטר, מה הוא לא ייכנס בתוך החלקות הפרטיות של האנשים? טוב, בוא ננסה להם משהו מתוק בפה, אולי, לא יודע. אתה תפנה לחברת חשמל, אולי שיחברו את הזרועות האלה לחשמל. לפחות לחשמל תאורה, רק בלילה, תסתכל. כמה דברים אני רוצה להגיד לך. דבר ראשון, אנחנו ננסה לעשות את הדבר הזה, נסדר אותו. אני מאוד מקווה. אני לא מבטיח, אני מאוד מקווה. לגבי הכביש, אנחנו ננסה לסדר את הכביש עכשיו לקראת החורף בצורה כמה שיותר מיטבית. אבל אני בכלל, כל המסיבת העיתונאים שערכתי אותה וכל המכתב שלחתי אותו וכל מה שאני מתכוון זה לצאת למהלכים די דרסטיים ודי לא קלים מול הממשלה, מתוך מודעות לזה שישנה עקשנות מהצד השני, ואני יוצא למהלך לא קל.
לא קל, ואני צריך גם גיבוי ציבורי בקטע הזה, לא רק של דלת קרמל, של כל האוכלוסייה מתוך תפיסה, שפה מענישים את הילד הקטן. את הילד הקטן שבקיץ היום סובל עם חום 40 בחוץ, שהוא לא יכול להפעיל האבא שלו מזגן, ובחורף הוא לא יכול להפעיל תנור, וחשמל כל 5 דקות. את מי אתם מענישים? כאשר שכונה כזאת היא מחר בבוקר, עוד שנה, עוד שנה וחצי, יהיה לתכנון ובנייה. אז אני יוצא למאבק, המאבק לא קל, אבל אני בסוף מאמין שאני אנצח. ראש המועצה, תשמע, אנחנו עוברים במעבר חד ל... אני לא יודע איך קוראים לשכונה הזאת, ודיל פאש, נג'מת הסובח, אני לא יודע איך קוראים לה. שאותו בעיות, תסתכל, גם חשמל יש בעיות, ואנחנו באנו לטפל כרגע במים, בהספקת המים. נכון. דבר ראשון, זה גם שכונה שלמעשה כולה כבר מתוכנן ומסודר, ומופקד בוועדה המחוזית, היא תקבל אישורים, אבל לגבי חשמל אני מדבר, והיתרים, אבל בעיית המים פה, אתה מבין, תשמע, יש פה גובה די גדול של... את צנרת מים שאמורה להגיע לשכונה הזאת, כאשר עד עכשיו, רק עכשיו אנחנו מתכננים אותה, ואנשים שבנו פה הם לפני התכנון. אחד הבעיות פה, וזה הבית הזה במיוחד, שהוא סובל, כי הוא בית קצה מה שנקרא, שעוצמת המים לא יכולה להגיע אליו בסדר גודל די גדול, בגלל זה שבמידה ונותנים ווליום יותר חזק למטה, פותחים יותר חזק למטה, יכול ליצור פיצוצי מים, כי יש אטמוספירה מסוימת שאפשר להרים בה את ווליום המים. מצד שני, עם ווליום נמוך אי אפשר לעשות, אי אפשר להגיע אליו למים לפה. מה שעושים פה צריך לשנות תשתית די גדולה. תשתית די גדולה זה מיליונים, וזה למעשה תאגיד המים, מה שהוא מסוגל לפתור, כי מועצות מקומיות, לא בדליה, לא בחיפה ולא באף מקום, לא מסוגלות להרים תשתיות בסדר גודל כזה של מיליונים, ולפעמים עשרות מיליונים. אני מאמין, בשביל זה אני אמרתי לו גם בטלפון, ואני אפגש איתו, פייר, אי אפשר לפתור את הבעיה מחר בבוקר, חבל הזמן, אנחנו לא נפתור את הבעיה, אנחנו נמצא לו בתרונות טכניים, שאנחנו נפתור לו את הבעיה נקודתית לבית. אגב, זה אחד הבתים היחידים כמעט באזור פה, שבאמת הבעיה שלו היא מסובכת ויהיה קשה מאוד לפתור אותה מחר בבוקר. כן, עכשיו לתוכנית המפורטת, איפה שאנחנו עומדים, ממש זה קצה, אז זה נכלל, לא נכלל? כן, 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 כל השטח הזה, אם אנחנו רואים אותו, כל השטח הזה עד קו הרכס, עד למעשה הגבול עם אוספיה, אנחנו מקבלים אותו כחלק מתוכנית המפורטת של האזור הזה. למעשה גם כל השטחים שאנחנו רואים אותם במקביל, הם נכנסים בכל הסיפור הזה. יש לנו פה תוכנית מפורטת מאוד יפה ומסודרת, שהיא למעשה תכלול את כל הבתים, והבתים האלה יהיה להם היתרים, אוטוטו.